טוב, אוסי, זה הבית שעד עכשיו הכי מצא חן בעיניי. זה קודם כל, ככה זה נראה הסביבה. אוקיי, עכשיו ניכנס רגע בתוך הבית. זה מה שנקרא סקלי, כי I'm just taking some I'm doing a short movie for my wife. אז פה זה מלחד המשפחה כזה, סלון וחדר אוכל, זה המטבח שהוא מגניב לגמרי. Hi, I'm sorry, I'm just doing some a short movie. פה יש איזה מין חצי קומה למעלה ויש פה אמבטיה, חדר הורים עם עוד מקלחת, שירותים, ארונות קיר. שני חדרים שהם קטנים והם בלי ארונות, לא קטנים, כאילו זה, בוא נגיד, במונחים של ישראל זה שני חדרים. זה באמת חדר לא גדול. בעצם החצי קומה הזאת דירה, דירונת קטנטנה עם זה. פה יש מקלחת ושירותים, ופה יש מין הרבה מין חצי מפלסים כאלה.